לי להראות לכם יצירה מגניבה שאפשר לעשות עם חרוזי גיוץ. אז זה בעצם זה. אני לא ממליצה לעשות אותיות או משהו שהוא לא 3 כאילו קוביות עבה. אז חרוזים עבים, כן, אז כן, אז מה צריך? מספריים, חוט, רגע, חתוך, אנחנו צריכים שיהיה חתוך. מספריים. צריך לחתוך חוטים לפי כמה צורות שהכנתם. את כל הצורות שלכם שיש בהם חור. או אם יש לכם כוח ואתם מצליחים להכין חור. בואו נתחיל אגב, תראו את הציפורניים שלי. אוקיי, בואו נתחיל מהמיינקראפט. ווש! ווש! נכשיל את זה לתוך החור. אגב, לא אמרתי לכם מה זה, זה מחזיק מפתחות. בואו נוסיף את זה לאוסף. איפה אני רוצה אותו? פה. מצוין, חיברתי אותו. עכשיו בוא נקשור את הקצוות. נחתוך אותם. המספריים. אוקיי. וואו. מצוין. וזה לא חייב להיות כזה קצר, אני אראה לכם דוגמה שזה יכול להיות יותר ארוך. בואו נעבור לב. ווש. חוט. אם אתם שכחתי להגיד לכם, אם אתם רוצים שיהיה לכם יותר ארוך, תצטרכו חוט יותר ארוך, אז הנה גזרתי יותר. אני רגע אשחיל אותו. מצוין. רגע, יופי. עכשיו לקשור. הדוגמה פה זה יותר ארוך. כמו שאמרתי, ככל שהחוט יותר ארוך, ככל שזה יישען יותר. בואו נגזור את זה. מצוין, עכשיו זה חתוך. טוב, הפעם אני אתן לכם להגיד. שלב ראשון. רגע, אני אגיד לכם שתי תשובות, שתי אפשרויות, תוכלו להגיד לי מה התשובה הנכונה. אני רוצה שזה יהיה ממש צמוד. לא צמוד שמה. אני רוצה שזה יהיה כמו זה. כמו המיינקראפט. אז אני צריכה לראות ארוך או קצר. קצר. אז רק רגע. עכשיו, להשחיל לבפנים או פשוט לקשור? להשחיל. אז כן. מצוין. מה? אוקיי, רק רגע. מצוין. יכול לעשות לנו או לעשות לייק או לעקוב. זה אתם יכולים לבחור. ביי. אם אתם רוצים את הצירות, תעקבו אחריי. שעשיתי עם הג'י, שמתי דבק דו צדי וחיברתי את זה לארון שלי. ביי.